חותמת האש, פרק 4. בפרקים הקודמים של חותמת האש למדנו על ציפורי ארצנו, קרובות המשפחה של הדינוזאורים, שאגב היו פה לפני ארצנו, ואיך אפשר להפוך אדם לאדם אחר ללא מגע יד אדם וללא צורך בהצגת תעודה מזהה. ולבסוף פגשנו את הנסיכה מטבריה, הנושאת בתוכה את סוד ההצלחה בחברה מתירנית. והפעם בחותמת האש, נדוון המזלות, או גבעת החושן, ועוד אפשרות, חוזה שחרות. אנא, בחרו את השם האהוב עליכם, ניצרו זאת בלבכם, והתמינו אותו עמכם בקבריכם בעוד מועד. שמי הוא סרגי לבנוני. אני רחוב על מקסחת הדשא השוודית, בדרכי לנקמת הדם הראשונה בחיי. ידעתי שנקמת מותה של כלבתי לא תהיה סוף דבר. הרי אני יהרוג בהם, והם יהרגו בי, וכך זה יימשך עד שיבוא גורם שלישי ויהרוג בשנינו. וכך הלאה. כל המחשבות על המוות הפכו אותי רעב. או שזה הרעב שגרם לי לחשוב על המוות. האמת היא שבזמן האחרון אני חושב הרבה על המוות, או על נושאים הקשורים אליו, כמו החיים. עצרתי בצד הדרך לצוד לי איזה מזון מזדמן. מצאתי שיחי קקטוס מזן האנדרומדה לא רחוק משם. פשטתי את קליפתו, הבלחתי את פנים הצמח הבשרני, הוספתי מלח מהדמעות שיבשו על חיי, והתחלתי לאכול. היה זה מעדן מלחים וצוררים. הרעב נסוג, ומחשבות על המוות התחלפו ברצון עז לשבת על קורסה ולראות חדשות. אך אין לי זמן לזה כרגע, עליי לנקום, ומהר. המשכתי במסע, ולפנות ערב הגעתי לקלמש, העיירה שלא מופיעה באף מפה, וזאת בגלל התכונה המופלאה שלה להעתיק את מקומה בין לילה. זאת אומרת שעליי לעזוב עד מחר, ולא אתעורר במקום אחר. נכנסתי לעיירה. התושבים כולם היו סגורים בבתיהם, תריסיהם מוגפים, ודלתותיהם נעולות במנעולי בזלת כפולים. ראיתי שאחת המחבסות עדיין פתוחה. נכנסתי ושאלתי את אחת המכונות מדוע התושבים מתבצרים בבתיהם. היא לא ענתה לי. היא רק התחילה להסתובב סחור וסחור, ללא תחולת בגדים בגופה. ואז הבנתי שבעצם היא מנסה לומר לי שאין אנשים בבתים, והעיירה ריקה מבני אדם. יצאתי החוצה, דפקתי על דלתות, נכנסתי לחנויות, אך לא מצאתי נפש חיה. הלכתי אל הסלון, כלומר לבר השכונתי. התיישבתי ומזגתי לי סטוק 77, המשקה האהוב עליי, ממה שנשאר בבר הזה. בעודי שותה וחושב על מה עליי לחשוב כדי להיפטר מהשעמום, פסעה לתוך הבר דמות אפלולית, בעלת משקל סגולי הפוך משלי. זה היה המשעתק. הוא עמד בצידו השני של הבר ומזג לעצמו אל תוך כוס הוויסקי חול משעון החול שהיה מונח לפניו, ושתה אותו בלגימה. זמנך עבר, סרגי לבנוני, אמר בלחישה רועמת, בזמן ששאריות חול נצזו מפיו. נעים גם לפגוש אותך, אמרתי בציניות מתנסית, אבל בפנים התרגשתי כמו ילד, מזה שהוא בכלל זיהה אותי כסרגי. אני מזמין אותך לדוק רב, אמר המשעתק. אתה נמרץ מדי, אולי כדאי שנכיר קודם, המשכתי את הקו הציני. שלוף כיפוד ים ציני מתנשא, אמר, ואז הסיט את מעילו וחשף את אקדחו הכסוף כתכשיט.
היה זה אקדח השיעתוק. יריעה אחת ממנו אל הלב, ואתה משועתק לעד, ללא העותק המקורי. בוא נצא החוצה, אמרתי. חבל לקלקל כאן את עיצוב הפנים של הבר. יש לי פינה חמה בלב לארט נובו, הוספתי. אני שונא ארט נובו. ענה והתחיל לקרב את ידו אל הנדן. היום זה נראה אולי וינטג' ומגניב, אבל בסופו של דבר זה קיץ' מלא קישוטים לא פונקציונליים, שנמסים אחרי כמה מבטים. אני מעדיף ארט דוקו, פשוט, יפה ולעניין. שלף את אקדחו וירה. הוא פגע בראש האייל מאחוריי, מה שגרם לאייל להשתעתק כמה פעמים. שלפתי אני את שלי במהירות, יריתי בו 3 יריות, מדויקות לצידי הגוף, ואחת בלב. הוא נפל על רצפת הבר שוטט חול. חול זה היה הזמן של תושבי העיירה. החזרתי את החול מגופו של המשעתק אל שעון החול העירוני שניצב ליד בית הבושת. וכשעלתה השמש, ראיתי את התושבים חוזרים הביתה מן האופק שהכיל בתוכו את קרני השמש של מחר. זמן לצאת לדרך, אמרתי בליבי, ועליתי על האוטובוס הראשון לכל כיוון. לא ידעתי להנסה, והיכן הארוחה הבאה שלי מחכה לי, מה יגישו בה, והאם יבקשו ממני בסופה לשטוף את הכלים? כל זאת נדע בפרק הבא של חותמת האש. בפרק הבא של חותמת האש, נזיד האדשים הקטלני, נזיר האשכים הססגוני, נציג החסכים העכשווי, וכמובן אני, הלא הוא סרגי לבנוני. מוצר זה יש להרחיק מילדים ולקרב למבוגרים. ולבסוף הזהרה. רדיו יכול להרדים בגלל גלי האתר.